right. המשך, לראות כאילו מי נגד מי עוד פעם, לראות איך זה התפתח. זה קצת כמובן לדבר על לדבר על חנוכה. אולי תתחיל איתנו באיזה משהו, איזה אינטרו מוזיקלי שניכנס לכיוון של ה... שיר חנוכה? כן, משהו כזה. הנה, משהו אתה... של הדור הזה. הוא מה שנקרא, הוא המשיב של ישיבת מיר. זאת אומרת, כשיש להם איזה שאלות, יש להם קיר כזה, ועל הקיר הזה כותבים מי שיש לו קושייה, שרוצה שכל הישיבה יחשבו על זה, אז שמים את זה על הקיר הזה. אבל לפני שזה מגיע על הקיר, זה צריך לעבור דרכו. זאת אומרת, אם הוא נותן את התירוץ הזה, זה לא עולה, לא מגיע לקיר. זאת אומרת, הוא המוח של מישהו של... כן, לא. אז הוא אומר דבר נפלא מאוד, אומר, מעשה שבא אחד מהתלמידים, שאני לא יודע אם זה היה רבי יוסי בקיסמן, אני לא זוכר מי שזה היה, ואמר לו, אם למדתי כל התורה כולה, למדתי, מההתחלה ועד הסוף, סיימתי. מה אני ללמוד חוכמה הבנית? זאת אומרת, עכשיו נשאר זמן, יש לי קצת פנאי, אמר לו, מצא לך שעה שהיא לא יום ולא לילה, שנאמר, והגית בו יומם ולילה. זאת אומרת, כאילו אין לך זמן, מתי תלמד את זה? אתה צריך לגוד בו יומם ולילה. צריך חשש שזה לא יום וזה לא לילה, ואז אתה יכול. זה נשמע כאילו שהוא... כאילו עוקץ אותו. אז אומר, אז הרב חשין אומר ככה, הוא אומר, למעשה הוא אמר לו שני דברים. הוא אמר לו שני חילוקים בין תורת ישראל ותורת טבע. אם הוא היה תלמיד שלו ואמר לו, אם למדתי כל התורה כולה, אז מה, הוא לא יודע שכתוב, והגית לו מה, ולילה? זה הרי אלמנטרי, כל אלה יודע את זה.
אז מה, מה, מה הוא שואל אותו בכלל? אלא מה? הוא אומר לו, הוא אומר לו, תשמע, השאלה היא כזאת. למדתי כל התורה כולה, לא פירושו שכבר גמרתי שאין יותר מה ללמוד. אלא בכל החוכמות שבעולם, כמו מתמטיקה, או כמו רפואה, או כמו הנדסה, גם כן אפשר ללמוד ועוד ועוד ועוד, אין לזה סוף. אבל מה, אתה מגיע איזו מדרגה מסוימת, אתה למדת רפואה, אתה דוקטור, עכשיו אתה רופא. עכשיו אתה כבר רופא, אתה יכול לעבוד בתור רופא, אתה יכול להתחיל להשתפר. אבל אתה כבר, כאילו, יש לך את החוכמה הזאת. הוא אמר לו, תראה, גם בתורה יש את הדבר הזה. מישהו מקבל הסמכה להיות רב. אז בסדר, אז עכשיו אני רב, עכשיו אני כבר... אז הוא אומר, מה ההבדל? אם אני יש דבר כזה בתורה, שלמדתי כל התורה כולה, זאת אומרת, אני כבר פוסק, אני כבר באב, אני כבר משמש בבית דין של הרב אוזנה בני בק, אני לא יודע מה, אבל בדס בירושלים, אני לא יודע. אז מה אני ללמוד מזה, שהתורה היא גם כן מין חוכמה היוונית כזאת? מה, שאין איזה סוף? בסדר, גם לרפואה אין סוף. גם למוזיקה אין סוף, לכל דבר אין סוף. אז ענה לו הרב שלו, יש כאן שתי הבדלים בין התורה ובין חוכמה היוונית. ההבדל הראשון אמר לו, נמצא לך שעה שהיא לא יום ולא לילה, הוא רמז לו, תקח לך מצווה שהזמן שלה זה לא ביום ולא בלילה. יש רק מצווה אחת כזאת. וזה המצווה של חנוכה, של נרות חנוכה. שלהדליק אותם, צריך להדליק אותם בשעה שזה כבר לא יום וזה עוד לא לילה. זה הזמן. והדבר השני שהוא אמר לו, הוא אמר ש... הוא אומר, ושמעני הזה שבהגית ביום המלא, זה שני הבדלים שונים. ההבדל הראשון הוא, שהוא אמר, רמז לו בעניין של חנוכה, בכל אחד ואחד מהניסים שהקדוש ברוך הוא עשה עם עם ישראל, במשך כל ההיסטוריה, העיקר היה שיש עם ישראל נמצא באיזושהי צרה, נמצא בבלגן. הקדוש ברוך הוא מוציא אותם במצרים, ועשה את המופתים ואותות וכו' וכו' וכו'. החג היחידי שבו הנס והמופת הוא לא רק עניין טכני, אלא הוא עצמו, עיקר הישועה, זה בחנוכה. כיוון שחוכמת יוון אומרת, תשמע, הטבע זה מה ששולט. העולם מבוסס על טבע, ואין לצאת ממנו. אתה לא יכול לקחת 2 קילו, להכניס בשק של קילו. לא נכנס, אין דבר כזה. הנס של חנוכה מבוסס על נקודה הזו שאין דבר כזה טבע. אתה לוקח שמן שמספיק ליום אחד, אתה שם אותו במנורה, והוא מספיק ל8 ימים. זה על פי חוכמת יוון, לא שייך דבר כזה. ולא, לא, לא, אין דבר כזה. המאבק בין חוכמה יוונית ובין תורת ישראל, זה הנקודה הזאת, זה על הדבר הזה, ש... חוכמת יוון זה שהטבע שולט, וחוכמת ישראל זה מה שנקרא אמונת הרצון. כל מה שיש בעולם זה מתנהג ברצונו של הקדוש ברוך הוא. למה אם אני לוקח איזה משהו ועוזב את זה וזה נופל? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שכשהוא עוזב את זה שזה ייפול, זהו. זאת אומרת, בעיה בקדוש ברוך הוא החליט עכשיו שהוא לא רוצה שזה ייפול, זה לא ייפול. זאת אומרת, זה הנהגה שהיא הנהגה הרצונית. כל הנהגה של העולם היא הנהגה רצונית. עכשיו תשימו לב, תסתכלו טוב, קצת יותר לעומק. כל אלה שמדברים על אבולוציה, שמדברים על זה, שמדברים... זה הכל יכול להיות, אין שום בעיה. אבל יש רק בעיה אחת קטנה שעליה לא עונים, שלא מקבלת, שהוא לא מקבל התייחסות. זה כאילו שזה בכלל לא... זה לא עולה בכלל לדיון. יש בפיזיקה, נקרא החוק השלישי של התרמודינמיקה, שאומר שסדר קודם לאנדרלמוסיה, לכאוס. זאת אומרת, כוס שעל השולחן
נופלת, נשברת. קודם כוס, אחר כך רסיסים. רסיסים לא קופצים מהרצפה ונעים כוס על השולחן. אין דבר כזה. זה חוק טבעי, אין כאן, זה לא תיאוריה. ובכל זאת, כל העולם, כל הזמן, מתקדם. כל דבר הולך ונפסד ונכלה, וכל הזמן העולם מתקדם ונבנה ונבנה ונבנה. אז בסדר, מתרצים, כן, תשמע, זה נכון שהחוק הזה שאתם אומרים, זאת אומרת שכל דבר כשלעצמו, הסדר קודם את הכאוס, קודם את האנדרלמוסיה, אבל במערכות אחרות, זאת אומרת, אתה לוקח עץ, אתה שורף אותו, אז נכון, העץ עצמו הוא עץ, אחר כך הוא נשרף, אבל זה עושה חום בחדר, זה מגביר את הסדר, זה נהיה יותר חם, נהיה יותר בסדר. לא ניכנס כאן לפילוסופית יותר מדי. השאלה הנשאלת, רואים הרי שכל העולם כל הזמן הולך, כל דבר נפסד, כל דבר נכלה, כל דבר מתפורר, אין לך שום דבר בעולם שאומר, מה דוחף את זה קדימה? בכל זאת זה מתחדש כל הזמן, למה? מה הכוח הזה שדוחף את כל הסיפור להמשיך ולהתחדש? כאילו שיש איזו יד נעלמת שדוחף את כל הסיפור הזה הלאה. אתה רוצה להגיד שזה הלך בדרך של אבולוציה? בסדר. אבל למה שזה יתקדם בכלל? למה שפתאום תהיה עין? למה שתהיה כנף? למה ש... מה פתאום? מה דוחף? הכיוון הוא תמיד ל... להרס, לחיליון. מה דוחף את זה קדימה? מה שדוחף קדימה זה הרצון האלוקי. הרצון האלוקי שלא מפסיק לדחוף את כל הסיפור. והרצון האלוקי דוחף את כל הבריאה. ברצותו ממזה, ברצותו מפורר, כמו שאנחנו אומרים את זה ביום כיפור, הוא רוצה ככה, הוא רוצה ככה. איך שקדוש ברוך הוא רוצה ככה זה נהיה. זה הבדל הראשון בין חוכמת יוון ובין חוכמת ישראל. חנוכה זה הניצחון של ההסתכלות של ההשקפה היהודית שאין דבר כזה טבע. וזה תחת התשובה של מצלח השעה שהיא לא יום ולילה של חנוכה, של נס חנוכה. דבר ראשון. דבר שני, הבדל נוסף, זה שהערך של התורה הוא של התורה בפני עצמה. בתורת יוון אין עניין בלחזור על אותו דבר עוד פעם. 2 + 2 = 4. 2 + 2 = 4. 2 + 2 = 4. ו-2 + 2 = 4. חכה, יש עכשיו שלך משהו, חבל על הזמן. 2 + 2 = 4. נוכל, סבלנו. 2 + 2 = 4, עכשיו 4 + 4 = 8, 8 = 16, 2 × 2, בלה בלה, וכל החולה וכל... זאת אומרת, לכל נקודה ונקודה בדרך אין ערך בפני עצמו. לעומת זאת, בן אדם שאומר, ואחות לוטן תמנע, וחוזר על זה מיליון פעם, כל פעם שזכר של לימוד התורה. וזה מעוגד באמירה שאמר לו, והגית ביומה ולילה. זאת אומרת, ההגיה בתורה כשלעצמה היא הערך כשלעצמו. זה ההבדל בין תורת יוון לבין תורת ישראל. ההבדל הזה, בעזרת השם, ניכנס אליו טיפ-טיפה יותר אחרי ש... תנגן לנו איזשהו משהו... אני קשה לי קצת לשיר, אז אני מעדיף לנגן, ואם יש מישהו שאוהב לשיר, אז תפת דלו. רק שלא תשאיר אותם לבד.
אני אמשיך את זה, ואתה בינתיים תחשוב על איך, לאן אתה רוצה לקחת אותנו מבחינה מוזיקלית. העניין של חנוכה, החידוש הנפלא של חנוכה, זה כמובן, כמו שכולם יודעים, שאחד מהדברים המיוחדים מאוד בנושא הזה של חנוכה זה שזה המצווה היחידה שהמקום שלה, שהמקום שצריך לעשות אותה, הוא למטה מעשרה טפחים, בגובה של פחות מעשרה טפחים. עכשיו זה עניין מאוד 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 עקרוני. עשרה טפחים, כתוב, מעולם לא ירדה שכינה למטה מעשרה טפחים. למה עשרה טפחים, מתחת לעשרה טפחים, זה נקרא רשות הרבים. רשות הרבים, בהלכות שבת, יש דבר כזה שנקרא רשות היחיד, רשות הרבים, מקום פטור וכו' וכו', יש ארבע רשויות. ברשות הרבים, זה, הגובה שלה זה עד עשרה טפחים. טפח זה, זה בוקס או שיבר? זה טפח, זה כמדומני, 10 סנטימטר בערך. מה זה בוקס? עכשיו, למעלה מעשרה טפחים, זאת אומרת, אסור טלטול מתחת לעשרה טפחים ברשות הרבים, זה עונש כרת, חיסור, זה קיצור, זה בלגן. למעלה מעשרה טפחים זה נקרא מקום פטור. עשרה טפחים זה המקום של הסתרה החלה. זה המקום של החיצונים, זה המקום של הקליפות. השכינה יורדת בעולם הזה כדי לתקן את התיקונים, עד לגובה של 10 טפחים. מעולם לא ירדה שכינה מתחת 10 טפחים, כי זה כבר המקום של הטומאה והסתרה החלה. חוץ מבחנוכה. בחנוכה אנחנו צריכים להדליק את הנרות דווקא יותר נמוך מ10 טפחים. כי התיקון בחנוכה הוא כל כך גדול, שהוא מכניס תיקון אפילו בתוך הקליפות. הפך הפוך. המצווה זה דווקא למטה מ10 טפחים להדליק נר. וההדלקה של הנר זה הדלקה של אורות אלוקיים, נפלאים ונוראים, שאי אפשר לתאר בכלל. והאורות האלה של חנוכה זה האורות של תודה. כתוב לעתיד לבוא כל המועדים בטלים, חוץ מפורים וחנוכה. וכתוב כל הקורבנות בטלים חוץ מקורבן תודה. כי לעתיד לבוא אנחנו לא נחטא. לא נחטא, לא צריך להבין, לא חטאת, לא אשם, לא... גם עולם מחפרת על הרהור שבלב, לא יהיה את זה יותר. אבל תודה תמיד צריך להבין. זאת אומרת, צריך להבין, להביא קורבן תודה, תמיד יהיה צריך. זאת אומרת, כי אנחנו כל הזמן נתקדם לקודש ברוך הוא. כל הזמן נהיה חייבים לו תודה. העניין הזה של התודה, זה סוד נפלא, למה דווקא חנוכה וקורבן תודה, שניהם מאוגדים בעניין אחד. זה לא התבטל, וזה לא התבטל. כי הדרך שכל אחד ואחד מאיתנו מוצא את עצמו במצב שלו האישי הפרטני, הוא מסתכל והוא בודק בעצמו, כשהוא כבר עוצר ובודק, הוא לא, הוא מפסיק לרוץ, מפסיק לברוח, הוא מסתכל, וכמו שרבינו אומר, ופנינו אינן יפות כלל, בלשון המעטה. כל אחד לפי העניין שלו. למה אני לא מסוגל לעשות משהו שכל טמבל מצוי עושה עם חצי שכל קשור מאחורי הגב רק בשביל לעשות איזה קונץ? ואני לא יכול, לא יכול. אין לי את האפשרות לעשות את זה. זה לא משנה אם זה בענייני עבודה, בענייני פרנסה, בענייני לימוד, בענייני קדושה, בכל עניין שרק יהיה. אני לא יכול. אנשים מוצאים את עצמם כשהם נופלים בעניינים ובבלגנים, ואחר כך תופסים את עצמם, מדבר אנשים שהם כן יתאר השמיים, תופסים את עצמם ואומרים, עוד פעם עשית את הדבר הזה, אני תאללה שלי, עוד פעם את אותו דבר, עוד פעם את אותו סיפור.
אמרתי לעצמי אלף פעם, אל תעשה את זה, וכל פעם אני כמו מה שנקרא, ככלב עכשיו על קיאו, עכשיו כסילה לי בלטוק, כל הזמן אני חוזר על אותו דבר. לא יוצא מזה. אני מרגיש אחר כך מה זה קרוע, מה זה רע לי מהקטע הזה. והורא לי, אז אני רוצה קצת להוריד את הכאב, אז אני עושה את זה עוד פעם. למה אני עושה את הדברים שאני עושה? כיוון שאני רוצה קצת צומי, קצת לנטף קצת, קצת לנוח מהכאב הזה, מהבלגן, המסכנות שלי, קצת. ומה אני יוצא מזה? אני מרגיש עוד יותר גרוע. אז אני עושה את זה עוד פעם, זה נהיה כזה סיבוב כזה, ספירלה שלא נגמרת. ואני הולך ואני אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני לא מבין מה. אתה לא רוצה שאני אעשה את זה, אתה לא רוצה שאני חייב כספים, אתה לא רוצה שאני ארמה אנשים, אתה לא רוצה שאני אסתכל איפה שאסור להסתכל, אתה לא רוצה שאני אעשה את כל הדברים האלה. תעזור לי, אני אתחנן לפניך, תעזור. ושוב פעם, ושוב פעם, אני אעשה את אותם דברים, ועוד פעם, ואני לא יוצא מזה. כל מה שיוצא לי מהסיפור הזה, זה שאני רק חוזר על העובדה שאני דפוק, ואני מבקיע על זה, והיא ממשלת לא תצביע אותך. נשאלת השאלה, איך יוצאים מהסיפור הזה? איך אומרים סטופ לכל הנושא הזה? הסטופ לכל הנושא הזה מתחיל מהקטע של להגיד לקדוש ברוך הוא, תודה רבה שאני בדיוק כזה. כל אחד ואחד מאיתנו הוא כלי מושלם, מושלם, כדי להגיע לתכלית האישית שלי. כל הדברים שאני לא יכול. כל הדברים שאני נכשל בהם שוב ושוב ושוב. יש אצלי דברים שאני צריך לעשות, לי נדמה שאני צריך לעשות כל התורה כולה, האמת היא שאני צריך לעשות את הדברים שאני יכול לעשות. באיזשהו מקום אני צריך להגיע לחירות של המחשבה, של להבין שיש דברים שאני לא יכול לשנות, בי, לא יכול. ולא רק שזה בסדר, זה מלכתחילה. זה הטריק הכי חשוב בעבודת השם. האמונה שזה שאני כמו שאני, שנראה לי, שלא צורה לי, וחבל על הזמן איתי בכלל, ובמילון תחת הערך מסכן, יש את התמונה שלי, לא יודע מי זה שאלה, לא יודע מה, שזה מדויק כמו שאני צריך לעשות ולעבוד הקדוש ברוך הוא לפי העניין שלי, בחיים הפרטיים שלי, ככה אני צריך להיות, בול. אבל אני יכול לספר את הסיפור הזה לעצמי, עד שאתה יודע, גונה מבלון דפס, אני יכול להיות, כבר לא יהיה לי אוויר. ואני אומר, אתם אומרים שעד שהפרות יחזרו הביתה מהמראה. אני יכול לספר את זה, אבל זה לא משנה, אני עדיין מרגיש מסכים ודפוק, הדרך היחידה לעשות את הסטופ הזה, ולבוא באמת לידי הכרה, לאיזה איקוויליבריום, איזה שקל, שלווה מסוימת, שזה בסדר. זה לא בסדר שאני אמשיך להתנהג ככה, זה באמת לא בסדר, אבל לדפוק לעצמי זה רק לחזור על אותו דבר, עוד פעם, זה לא מביא לשום תוצאה טובה, זה לא מביא לשום תיקון. היצר הנכת, בואלה, לפחות אתה לא מרמה את עצמך, לפחות אתה לא מספר לעצמך שאתה בסדר, אתה לא מתעלם מזה, שטויות מצגבניות. הייתה לא רוצה לשחוט אותי לגמרי. שאני אהיה מיואש, שאני שבור, ששום דבר אפילו מה שאני יכול לעשות, גם כן שאני לא אעשה. זה מה הוא רוצה ממני. באמת, העיקר שבכל עיקר שבן אדם תופס את עצמו שעשה עוד פעם את אותו דבר, שהוא קיבל על עצמו מיליון פעם שהוא לא יעשה, והנה עכשיו עשיתי זה עוד פעם, זה לבוא לקדוש ברוך הוא ולהגיד, ריבונו של עולם, אתה יודע מה, תשמע בסדר. יכול להיות שאני והיטלר והימלר ואייכמן יושבים ביחד אוכלים חומוס, בסדר, אני שייך איתם. אבל זה נעזור רגע בצד. עכשיו נשאל את השאלה, יענו אני הכי גרוע שיש, בסדר, נעזור. את זה רגע עכשיו נשים בצד, עכשיו נשאל את השאלה, תראה פה אני. איך אני מתקדם מכאן?
מה הצלה? בוא נעזוב רגע עכשיו, נפסיק את ה-blame game, את המשחק האשמה. איך אני עכשיו אתקדם מפה? תכלס, איך יוצאים מזה? אי אפשר להגיע להשתוות הזאת, אלא על ידי שאומר הקדוש ברוך הוא תודה. מה זה התודה הזאת? תודה פירושו, ריבונו של עולם. קודם כל, אני מאמין שכל מה שנעשה בעולם זה אתה עושה. דבר שני, כל מה שקורה איתי זה אתה עושה. הכל. דבר שלישי, כל מה שקרה איתי אין פוקס. לא נהיה איזה פקשש לקדוש ברוך או משהו, אין דבר כזה. הכל מושלם, ודבר רביעי, הכל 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 אתה עושה כי אתה אוהב אותי. אתה אוהב אותי באהבה של אין קץ. בין הדברים שאני אוהב ודברים שאני לא אוהב, דברים שכואבים, דברים ש... הכל כי אתה אוהב אותי. תודה רבה לך ריבונו של עולם שאני כזה. תודה רבה לך שאני מה זה דפוק. תודה רבה לך על בעיות של בריאות. תודה רבה על הכל. איך? לא יודע. אבל קודם כל תודה רבה. רק שאתה מתחיל עם תודה רבה, אתה מקבל פתאום משחקות אחרת. זה לא ש... כן, אבל עזוב אותך, בינתיים צריך... זה... כן, נכון שהכל צריך, צריך להתפלל על הכל. אבל עכשיו, כמו שזה, תודה רבה לך. זה מביא אותי למצב של חירות מוחין. אוקיי? בואו נראה עכשיו מה עושים עם זה. תודה רבה, עכשיו זה הכי טוב שיכול להיות. עכשיו נראה איך מנכנסים תיקון פה. איך אני מכאן יכול להתחיל לבוא באמת להסיק את התשתיות האלה. זה לא תחליט להמשיך עם זה. אבל קודם כל כדי להכיר שהכל תודה רבה על הכל, זה האור. להוריד את האור של חנוכה למטה מעשרה טפחים. זאת אומרת, להדליק את הנר בתוך השכבה, בתוך החלק של הריטוריה, של סדרה אחרה, זה רק למה שאני אומר תודה על כל מה שקורה איתי. כולל הלא טוב. כולל הלא טוב. הכל. הנס של חנוכה זה שאנחנו יכול להיות בתוך החושך שלי שיש נר, שיש אור, שאני יכול להגיד תודה. בשביל זה, רבינו אומר בליקוטי מהר"ל, ימי חנוכה בתורה ימי חנוכה, שימי חנוכה הם ימי הודאה, קבעו להודות ולהלל, להודות, להגיד תודה, להגיד תודה, להגיד תודה. אני אומר לכם עכשיו, בן אדם שיגיד תודה על כל דבר ודבר שקורה לו בחיים, בין אם הוא אוהב את זה, בין אם הוא לא אוהב את זה, אחר כך נעשה פרטים, נראה אחר כך מה, אבל קודם כל תודה רבה, כי זה ודאי לטובה, כי הוא ודאי אוהב אותי. אתם רואים, עם ישראל אומר, בשנאת השם מוציא אותנו מצרים, בשנאת השם אותנו, שונא אותנו. זה בעיה גדולה מאוד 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 של הדתיים, של דתיים, לא נדבר על חילונים, חילונים בכלל יש שיש קדוש ברוך הוא בכלל, של דתיים שנדמה להם, הם לא בטוחים שקדוש ברוך הוא בכלל בצד שלהם בכלל, שהוא לא בצד שלי בכלל, שהוא לא לטובתי, לא ברור. אני מסתדר עם הרב, מסתדר עם התורה, מסתדר עם הקהילה, מסתדר עם מה שאתה רק רוצה. עם הרב, במחסיק, הכל. קדוש ברוך הוא זה כמו שוטר כזה ש... לא להתחיל איתו, לא... אל תסתכל עליי, אני שמח שאתה קיים, הכל טוב וזה, ותיתן לי וזה, ואני אבוא ואני אתוודא כמו שדיברנו פעם הקודמת, הרי הכל מה שאתה רק רוצה, רק תעשה לי טובה, אל תכאיב לי. אל תכאיב לי, אל תסתכל עליי פתאום, סביבתו נסערה מאוד, בוא אין איזה בלעדור, לא רוצה בלגן. התחיל להגיד תודה לקדוש ברוך הוא על הכל, זה להכניס את האור של נר חנוכה למטה מעשרה טפחים. בסדר. Thank you.
של יוסף. יוסף אומר למצרי, דיברנו מזה פעם, אני ממילא ממחזר את כל הדברים, כי אין לי הרבה, אז יוסף אומר למצרי, לשר המשקיעים, זכרתני וזכרתני. רש"י אומר, בשיר אמר יוסף לשר המשקיעים, זכרתני וזכרתני, שלוש שנים. הוא אומר, בגלל שהוא הזדקק למצרי, שנאמר, אשר איש אשר היה השם מבטחו, לא פנה לרעבים, רעב זה מצרים. זאת אומרת, ברור ממה שרש"י אומר, כביכול, שטעות. יוסף עשה טעות, בטח במצרים, וקיבל בשביל זה עוד שנתיים במחבוש. המדרש שעליו הרש"י הזה מבוסס, הוא בנוי באופן מאוד משונה. זה נראה כאילו שהחלק הראשון, החלק השני של המדרש סותרים אחד את השני. רש"י אומר ככה, אשרי האיש אשר היה השם מבטחו ולא פנה אל רעבים, זה יוסף. זאת אומרת, למי יש את הביטחון כמו שצריך? יוסף. אז רק ממשיך, שאמר למצרי, וזכרתני וזכרתני, ונוספו לו עוד שתי שנים. נשמע כמו תורה של פורים. חלק הראשון אומר, מי האיש היה לו את הביטחון? זה יוסף, שעשה פשלה ואמר למצרי, וזכרתני, וקיבל עוד שנתיים. אז באמת, החזון איש באמת אומר, מסביר את הדבר הזה שכן. יוסף, לאחד פחות מיוסף, באמת, יכול להגיד למצרי, לך תדע, אתה יודע מה, יכול להיות שיזכיר אותך, אבל יוסף, יש לך שכל, ואתה יש לי ביטחון כמו שצריך. מה אתה מדבר אליו בכלל? מה, אתה לא יודע שהוא גול, שהוא יעשה רק מה שטוב בשבילו? מה אתה מדבר? בשבילך, כמו יוסף, זה גם, ככה חזון איש מסביר את המדרש הזה. אבל מהר"ל דיסקין אומר על זה ביאור נפלא. והביאור הנפלא של מהר"ל דיסקין, הפליאה שבו, הוא בזה שהוא מספק הדרכה יוצאת מן הכלל לאיך להתנהג בעניין של ביטחון. זה א' ב' לכל יהודי. הוא אומר ככה. ליוסף הצדיק באמת, היה ביטחון 100%, אין בלגן, לא חסר שום דבר. רק מה? ליוסף היה ספק איך צריך להתנהג בעניין הביטחון. יש לנו פסוק בתהילים שאומר, אשליך על השם יהבך, והוא יכלכלך. זאת אומרת, לא צריך לעשות כלום. מי יכניס אותך לבית סוהר? השם. מי יוציא אותך? השם. עזוב. זרוק את הפק עליו, זרוק את זה עליו. יש לנו פסוק אחר שאומר, הוא גרך לך בכל אשר תעשה. זאת אומרת, צריך לעשות. אתה תעשה, שמברך את זה, זה יצליח. עכשיו, תחשבו רגע, איך יוסף הגיע לבית סוהר? ראיתם ששר האופים, שנפלה איזשהו גרגיר קטן של איזה אבן קטנה על הלחמנייה של פרות, תלו אותו. עבד של ראש המשטרה החשאית, שר הטבחים של מצרים, שמואשם במעשה כזה, איך לא תלו אותו? איך לא תלו אותו? איך לא הרגו אותו, שרקו את בשרו מסרקות של ברזל? דבר כזה? אלא מה? היה משפט. בספר הישר, הוא מסביר את כל הסיפור מה שהיה שם. היה משפט והוא יצא זכאי. היה שם גם נס במשפט הזה. שהיה לה אז תינוק בן שנה, והוא דיבר. הוא העיד במשפט, התינוק פתאום התחיל לדבר, והעיד, מה הוא אמר? הוא אמר, היא זאת שתפסה אותו, אבל לא סתם שהוא אמר שתפסה אותו והאמינו לתינוק. הוא נתן סימן. אם הוא היה זה שהיה יוזם, אז, והייתה תופסת אותו בגדים, כשהוא רצה לסוג, הייתה תופסת אותו איפה? מקדימה, נכון? הוא אומר, אבל אם הוא ברח, היא תפסה אותו מאחורה,
בדקו את הבגדים שלו, אמרו באמת שזה קרוע מאחורה. זאת אומרת, התינוק נתן סימן, לא סתם שזה פתאום התינוק נתן עדות, מי מאמין לתינוק? הוא נתן סימן, תבדקו, אה נכון, בדקו בדק. אז זאת אומרת, יכול להיות שהדבר הנכון בשביל יוסף לעשות, זה להביא את הפרוטוקולים מהמשפט עם כל הזה, ותראו, הנה, אתה שזכאי. שזה הדבר הנכון לעשות. אז לא לעשות כלום, או לעשות השתדלות עצמו שצריך, עורך דין כמו שצריך, ממולח, לעשות את זה, זאת אומרת, כמו קורא לדם. תעשה לי פרוטקציה על סל פרו. כן, ולהביא הוכחות, להביא, לשכנע אותו. אז איך נכון להתנהג, ככה או ככה? יש לנו, ב-13 מידות שהתורה נדרשת בהן, המידה ה-13 האחרונה, זה שני כתובים המכחישים זה את זה, עד שיבוא הכתוב השלישי ויכריע ביניהם. זאת אומרת, יש לך כתוב מצד אחד שאומר, אשריך השם יאהבך ויכלכלך, יש לך בצד השני כתוב שאומר, זאת אומרת, בערך כלל בכל אשר תעשה, יש כתוב שלישי, יש פסוק שלישי שאומר, גול על השם דרכך. תתחיל לגלגל. הובטח עליו, והוא יעשה. ואתה תתחיל, תתחיל את התהליך. אז לכאורה, במילים האלה, בפסוק הזה, המילים הובטח עליו מיותרות. גול השם דרכך, והוא יעשה. נו, מה אם אתה גול עליו דרכך, בטח אתה בוטח. מה זה? מה צריך להגיד? זה... מה במילים פתח עליו עושות פה? אומר מאריל דיסקין דבר פנטסטי. הוא אומר, בואו נצא מתוך נקודת הנחה שיוסף היה, אתה יודע מה הוא עושה באמת, השתדלות, מביא עדים, הוכחות, מה שאתה רק רוצה. מביא את זה, ונגיד, תראה, את עכשיו שרה המשקים, לוקחים אותו, החבר שלו, שנפלה לו בנדורה קטנה לתוך הזה, תלו אותו. עכשיו הוא, זה היה או הוא או זה. והציל לו, אתה רוצה שהוא יגיד עכשיו לסגור אותו, את יוסף? מה אתה... אתם יודעים מה? נגיד, מה? הוא התרגש. דמעות, סרט טורקי, מה זה התרגש? חבל הזמן. הוא שם נפשו בכפו ואומר לפרעה, תשמע, יש שם הפדיחה לא רגילה, יש שם אחד כזה, לא עושה בכלל. נגיד. פרעה. מה שנקרא, בצד אחד של הזירה, נער עברי עבד עשר הטבחים, יענו אומה בזויה, מה שנקרא אצלם, בצד השני, ראש המשטרה החשאית, האיש הכי חזק במצרים אחרי פרעו. אז פרעו הסתכסך איתו בשביל... עבד. של עבד זה. הכניס אותו לבית סוהר, כי רצו לטטות את זה מתחת לרצפה, פשוט. אחרי זה יורקים אותו לגן, יודעים שהוא זכאי, רק סתם... שהבושה להכניס אותו שם בפנים, לסגור את הסיפור הזה, 10 שנים שם, נמק בתוך הזה, יונתן פולארד כזה שם. אתם יודעים מה? נגיד, נגיד שפרעה, הוא מסתכל, רואה את שר הטבחים, הוא קצת גדול מדי, מנופח מדי, יאיר לפיד כזה, בואו נוריד אותו קצת. הוא אומר, אתה יודע, בסדר, יאללה, בואו ניקח את, ניקח אותו, נוציא אותו החוצה, לא היה שום דבר, תבאס לך, אתה ואתה ואשתך וכולכם בסדר. אומר מאריל דיסקין ככה, דבר אחד בטוח. מלך על מצרים, יוסף לעולם לא היה נהיה. למה? קודם כל, כשהוא יצא מבית סוהר, הוא לא יכול להיות עכשיו מלך על מצרים, שלא הגיע הזמן. יש לנו כלל שאומר, אין מלכות נוגעת בחברתה כמלוא הנימה. באמת אין, עד שלא נגמר הראשון לא יכול להתחיל השני. זאת אומרת, עכשיו הוא לא יכול להיות מלך. אז שואל, אז הוא יוצא מבית סוהר, אז מה קורה איתו? מה קורה איתו? הוא יוצא במצרים. יוצא במצרים, יש לי מצרים, יש לי מצרים. הולך ברחוב, יש לי החבר'ה עם החרוזים, שם איזה, עם הנרגילה. אתה רואה אותו? אתה יודע מה שהיה איתו? לא היה, זו... לא היה, זו... הבדודה של הבדודה של הבדודה שלי מוכרת קפה בזה, מול הבית, היא יודעת הכל מה שהיה. מה היה והיה, בואי נראה, לא היה ולא נברא. וכל העיתונים אמרו, בואי נראה וזה הוא עשה. בקיצור, כל מצרים אתה סתם מרננת עליו. הוא היה נהיה מין כזה, מין בדיחה כזאת, בדיחה מהלכת. הוא כן עשה או שזה לא עשה. זאת אומרת, לא היה יורד ממנו הכתם הזה לעולם.
כבר לא משנה אם הוא כן עשה או זה לא עשה, ברגע שהציבור מתחיל לדבר, אין דבר כזה, לא יוצאים מזה, נסגר הסיפור. כמו שאבי עליו שלום היה אומר, ברגע שאומרים, הוא אומר שאומרים על מישהו שאחותו היא לא בסדר, אבל שלא יעזור אפילו שגיד שלא אחות. אין, לא יעזור, זהו, נסגר הסיפור איתו. אחרי שנתיים פתאום פרעה חולם חלום, באו לו החרטומים, נתנו לו כל מיני פירושים. הפירושים שנתנו לו, אנשים אינטליגנטים, אנשים מלומדים, שבע בנות את המולית, שבע בנות את הקובר, זאת אומרת, ופרעה הבין, פרעה הבין, הרמב"ן אומר שפרעה הבין שזה לא יכול להיות הביאור שלהם, כי מה שהם לא הבינו זה שהחלום של פרעה זה חלום של מלך. זאת אומרת, זה חלום שנוגע לגורל כל הממלכה, הם פירשו לו את זה באופן אישי, אין לך בנות, אין לך בנות, אתה... זה הכל דברים אישיים פרטים, פרעה הבין שזה לא יכול להיות. היו קוראים לו, להוא, שיש עליו את, את הרינונים האלה, אם זה כן או לא, שטויות, בחיים לא העניין. זאת אומרת, כדי שיוסף יהיה מלך המצרים, צריך קודם כל לחכות שנתיים, שיגיע הזמן. דבר שני, צריך שיוציא אותו מהבית כלא, בלי שום שייכות לעניין של פוטיפר, כלום, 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 כלום. רק הוא יודע לפתור חלומות, רק זה. זה מה שהמלך צריך, הוא אחד שיודע לפתור חלומות. לא מדברים על כן היה, לא, לא מעניין בכלל. זאת אומרת שיוסף צריך פה לגלגל, לגלגל. תשמע, סקרטני, סקרטני, גם לא עשיתי שום דבר, עשינו את זה בצור, סקרטני, סגרתני, אז זהו, לא נגע בזה יותר. מה קרה? אחרי שאתה מתחיל לגלגל, ואתה הולך על ביטחון בשם, הדרך היא שנייה חושך. נראה, אתה לא עשית שום דבר, ביטוק הפוך ממה שחשבת, וזה הפוך עד רבה, אני חושב שאתה צריך לדחוף ולדחוק ולדחוק. הדרך אתה מתחיל לגלגל, נהיה לך חושך, ואחרי זה מתחיל האור. מי שנסע לאומן, ושאני יודע איך נוסעים לאומן, שמים 10 שקל בתוך שקית מפלסטיק. הוא אומר, זה 700 דולר, כן? יש לי 10 שקל. ובסוף אני מגיע לו, איך? לא יודע. וככה איך בן אדם קונה דירה, אני יודע, יש לי 100 שקל. מה תראה לזה? צריך 200,000 שקל, רק שיהיה שמחה גם למשכנתה. שים 1,000 שקל, תתחיל לגלגל, יגיע לך גם את 200,000 שקל שאתה צריך. כל מה שאתה צריך לגלגל לך. אבל מה שאחרי התקופה של התחלת הגלגול, יגיע המצב של חושך. פה אתה פשוט צריך לבטוח עיניים עצומות. מה יהיה בסוף? הוא יעשה. זה שאומר המדרש, אשרי האיש אשר היה השם מבטחו, ולא פנה לרעבים, זה יוסף. שאמר למצרים, זכרתני, זכרתני, זאת אומרת, הוא התחיל, גלגל, ונוספו לו 2 שנים, שהיה צריך כדי שהוא יהיה מלך המצרים. המוסר השכל בדבר הזה, איך להתנהג בביטחון. הטבע של בן אדם, של כל דבר שברגע שמשהו לא כל כך הולך לי וביטחון בשם כשיש לי הכל זה קל. עכשיו, כשאני בסכנה שאולי זה כן ילך, אולי זה לא ילך, להרגיש את התחושה הזאת של, זה אז כתוב, אשריך על השני עליך, מה ההבדל בין להשליך ובין לשים? להשליך זה יש זמן שאתה באוויר, מבטח עליו, אתה לא דורך על כלום, אתה עוד לא יודע מה יהיה, ועכשיו אתה בוטח לשם, הוא יחלק לך, הוא ידאג לך, הוא יעשה לך את הכל, אל תדחק את השעה, אל תדחק את כל הדוחק את השעה, השעה דוחק טוב. כל נדחק מפני השעה, השעה נדחק מפניו. תתחיל לגלגל, תתחיל לעשות. זה סוד עצום ונפלא איך צריך להתנהג ביהדות, איך צריך להתנהג עם הקודש ברוך. לדעת כל מה שקורה איתי, הכל מושגח, הכל נפלא, הכל זה לטובה. אז קודם כל נתחיל עם תודה. נתחיל עם תודה, בסדר, עכשיו יש דברים שצריך לתקן. תתחיל לגלגל, כל השם דרכך. אבל אני רואה שזה... ככה. מה יעזוב? הוא יעשה. Thank you.
והוא היה מתפלל בראש השנה, זאת אומרת, ובסוף, אחרי ראש החיים יומם ראש השנה, אז זה היה מתפורר מהאש, זה היה מתפורר, פשוט מתפורר, זה היה בכל ה... רבי נתן אמר שהרבינו מוליך אותו בעבודת השם על השפיץ של הסכין. הוא אומר, רבינו מוליך אותה בדרך כזה שלא התפללנו ביום כיפור, התפלל גוץ נומן, היום אחרי זה. הוא אומר, אבל אותו מוליך אותו, הוא אומר, על הסכין הוא מוליך אותו. ושמול אז היא פעם אחת חלם, הלך לישון, חלם חלום, ובחלום הזה בא אליו נפטר, ואמר לו, תגיד לי מתורת רמך. והוא אמר לו את המילים הבאות, שבזה מתחילה תורת ת', אמר לו, דע כי עיקר החיות מקבלים מהתפילה, שנאמר, תפילה לכל חיי. זאת אומרת, בדרך כלל אתה מבין, זה תפילה לכל חיי, אני אומר, תפילה ללוקים של החיים שלי, לעיון, לחיים שלי. אז הוא אומר, לא, תפילה לכל חיי, זאת אומרת, החיים שלי, זה התפילה. שככה מקבלים מהתפילה. הוא אומר, והנפטר שמע את הדבר הזה, והתלהב. מה זה, ונדלק, הוא אומר, והתרומם, ועלה, ונעלם, עד שנעלם, מעיניו, מרוב התלהבות. עלה ונעלם. והוא נורא נבהל מהדבר הזה, והוא רץ לרבנו. וסיפר לו את הסיפור הזה, ורבנו צחק, כמו מה אתה חושב שבעולם הבא שלו את התורה שכמו שאתה שומע אותה פה, שם יודעים מה מדובר פה, אתה שומע, ועוד נחמד, לקחת, ואתה חייב, אתה יודע מה שמונח בדברים האלה, כל פנים, העיקר של התפילה זה שהתפילה עולה, שהתפילה של כל יהודי עולה ונכנסת דרך השער ששייך לשבט של בן אדם שהנשמה שלו באה ממנו. היא 12 שבטים. ו-12 השבטים האלה זה כנגד 12 נוסחאות התפילה שיש. וכל אחד זה שער מיוחד בפני עצמו בשמיים. ו-12 השבטים האלה הם כנגד 12 המזלות, שזה של הכוכבים. ובשביל זה כתוב בעניין שקריאת ים סוף שהיה הרי ל-12 קרעים, כתוב קשה פרנסתו של אדם כקריאת ים סוף, וקשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף. והתפילה של בן אדם, כמה שהוא מכניס את עצמו בתוך התפילה, ככה כתוב, הוא מפרנס את אביו שבשמיים כביכול. זאת אומרת, כיוון שהעולמות האלה מקבלים כל הזמן הקדוש ברוך הוא שפע כדי להתקיים, מה שנקרא שכר מינימום, כמה שצריך. אבל להשפיע עוד שפע, זה לפי התפילות של הבן אדם. אז זה נקרא לזה שבן אדם כאילו שהוא מפרנס את אביו שבשמיים כביכול, משפיע עוד שפע למות עליונים. דבר שני, לפי התפילה של בן אדם, הוא מחבר את הקדוש ברוך הוא עם השכינה, עם המציאות של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה, שזה נקרא לשון זיווג. כמו שאתה עושה בתפילה שלך, כמו שאתה גורם לזיווג, כמו שאתה גורם לפרנסה להביא לך בשמיים, ככה גם יורד לך, ככה הפרנסה יורד לך, ככה זה הילוך שלך יורד. כל הולך לפי התפילה. אבל הבעיה שבן אדם הולך פה בעולם הזה, והוא מתחיל עם טעות קטנה. מתחיל טעות קטנה ולא בודק את עצמו. כמה מאיתנו בודקים את עצמה באמת? בפרט גם היום, עבר עוד יום, שוכחים. וברגע שדיברנו מזה כבר, אתה עושה טעות, אתה קצת פניין ממנה, אז זה כבר הישר. מה שהיה ישר כבר נראה לך שמאלה מדי. אז זה אתה אומר, זה הישר, ואתה עושה כמו שכבר טעית, אז כבר בסדר לטעות קצת, לטעות קצת. הסטייה גודלת. עד שאתה הולך ומסבב את עצמך כמו שבלול, ואתה נכנס בתוך, כמו מעיל משוגעים, דיברנו על זה פעם הקודמת, ואתה בתוך חושך, ואתה לא יוצא מזה. הביזנס שלי, הלכתי בזה, והבנק אמר לי, לא, הלכתי לשוק האפור, הלכתי פה, הלכתי שם, ואני לא יוצא מזה. או התחלתי, אני יודע, התחלתי עם איזה קצת, אני יודע, קצת אלכוהול, קצת נפס, הגעתי קצת לקוק, אחר כך לגדליגל, ובום, אני לא יוצא מזה. אני כבר לא יודע, אני חגל להשתמש, אני משתמש כדי לחיות, לא יודע כבר. או מה שזה לא יהיה, אני נמצא בחושב, ולא לא יוצא מהקטע, זה לא יוצא. לא יוצא, אני בתוך כלא. הכלא הזה, זה היה למטה מעשרה טפחים. זה היה...
האזור של סתרי אחרא, זה הטריטוריה של סתרי אחרא. העניין של נרות חנוכה זה להכניס את האור לשם. איך אתה מכניס את האור לשם? על ידי שאתה מדבר דיבורי האמת לפי מדרגתך. שבן אדם, ובתורת המלחמה של קלוסוביץ הגרמנים, אוהבים את הדברים האלה, הוא אומר, כל הערכת מצב חייבת להתחיל מהעובדות. ואני לא יודע, אני לא יודע איך לצאת מזה, בסדר, איפה אתה? מה קורה איתך? איפה אתה אוחז? מה עשית? מה לא עשית? קודם כל תתחיל בחשבון פשוט. כל ביזנס שרוצה לדעת מה נעשה, אתה צריך קודם כל שיהיה לו איזשהו רואה חשבון, שעשות בחשבון, כמה נכנס, כמה יוצא. לא דבר ראשון. דבר ראשון, תתחיל להגיד אמת. אני לא אגיד אמת.